הרב, רציתי לשאול דווקא את אורי שאלה די מעניינת. אתה בכאן 11 אמרת, נכון? כן. וכתבת את הסדרות, את הפרקים עם הסדרות, עם הפרקים הכי נצפים. יש יותר נצפים נראה לי. טוב, אתה לא תעיד על יסתך, אבל אני יכול להגיד כצופה מהצד, שאתה עם מספר רב, מספר לא מבוטל של צפיות. בוא ניפגש, לדעתי זה עשה... הרבה צפיות. המון המון צפיות, כן. אז יש הרבה צפיות, והשאלה שלי היא אם אתה מכיר את התוכנית היהודים באים. מכיר? מכיר? לא ראיתי חוץ מכמה קטעים בודדים ש... אז תשמע, התוכנית עד עכשיו הייתה נעימה, רכה ועם שאלות ככה מלטפות. אני רוצה לשאול אותך את השאלה שכאילו אולי אתה לא ציפית שתשאל, בטח לא בערוץ. אבל איך זה יכול להיות? אתה נותן להם את התכנים הכי טובים שיביאו להם את הצפיות הכי טובות, אבל מנגד משדרים מול העיניים שלך שמה שאתה זה כלום ושום דבר. תשמע, אני אענה לך לא את התשובה שלי. את התשובה של הרב מרדכי אליהו זצ"ל. בסדר? זה יותר טוב ממני, בטוח. נכון. כשהתחלתי לעבוד בתחום ביהדות, ועדיין, מה שנקרא, שחזרתי לעבודה בתקשורת, אז הלכתי לרב מרדכי אליהו, כי הייתי מקורב אליו לאחד האנשים שם שלו, ואמרתי, ניכנס לשאול את הרב מה הוא אומר על זה. אני עושה עכשיו, הולך לעשות תוכנית יידישקייט, יהדות, שמים אותה, ולפני זה שמים פרסומת זוועה, השם ירחם, כאילו עולות חוסר צניות נוראה, אחרי זה דברי כפירה, לפני, מה עשיתי בזה? כאילו, כדאי, אני יכול לעשות את זה או לא? אז אתה אומר, כאילו, היהודים באים זה עוד, יש עוד הרבה כדברים שכיהודים באים, שהם עוד יותר גרועים, כדוגמתם. אנחנו עשינו תוכנית שרוצה לקרב לבבות, ואחרי זה באה תוכנית שמרחיקה לבבות. מה עשינו בזה? הרב מרדכי אליהו אמר לי ככה. אמר לי, תשמע, מה שעושים לפני ואחרי, מה אכפת לך? אם יש עירור תשובה אחד בזמן של מה שאתה עושה, זה מה שאתה צריך. אז אני יודע שהיהודים באים, עושים נזק ליהדות. אני לא אומר שלא, ואלה שנלחמים נגדם ועושים את ההצהרות, וזה כל הכבוד להם, באמת יישר כוח. מה? אין לי מה... אתה עובד תאגיד השידור הישראלי ואומר, חבר'ה, אתם עושים נכון שאתם באים ומפגינים נגד? כן, אני לא מהמפגינים. אתה לא מפחד שתקבל מכתב פיתורים אחרי התוכנית הזו? לא, אני אגיד לך למה. כי זה ערוץ ציבורי, והם טוענים, אתה אומר את שלך ולא אנחנו, לא אומרים לך מה להגיד. אז אנחנו נותנים גם לצד המתנגד ליהדות להגיד את שלו, ואין לך מה להגיד להם. בגלל שזה ערוץ ציבורי, הוא מכיל את שני הצדדים. אז אני, מה אני יכול לעשות? זה שמה. אני לא בא ונלחם נגדם, היות ומישהו מבחוץ יכול, זה כואב לו. אתה מה עשית, אבל באותם רגעים שזה משודר, ואתה מבין שמשה רבנו, משה רבנו, נכון, נכון. אני לא רוצה אפילו לחזור, אתה מבין שמדובר פה בדבר שהוא נורא והיום. מה אתה עושה באותו רגע שזה משודר, על אותו מסך, יכול להיות שזה שעה אחרי התוכנית שלך. מה אתה עושה בפועל? בפועל מה? אין לי מה לעשות. זאת אומרת, מה שיש לי לעשות זה רק להתפלל, שעם ישראל יבין שזה רק לא, כל מה שיש פה זה צחוק לא נכון, וסתם הם עושים דברים שכאילו לא ראויים ולא נכונים ומבזים, ובכל דרגה וצורה של מישהו שצריך לכבד איזה אנשים גדולים, מפורסמים בהיסטוריה, לא קשורים ליהדות, צריך לכבד אותם. אבל אין לי מה להגיד נגדם, כי תמיד... אבל אני, מתחת לשידור ככה, מאחורי הקלעים, עם הרב מנחם והחבר'ה כאן באולפן, כל הצוות, ראיתי שאתה מאוד חברותי, מאוד ידידותי. כן. בתור חבר של אנשי הצוות, ניסית לדבר איתם? לא חבר'ה, מכיר. אתם עושים משהו שהוא לא אז נכון? אז בוא נגיד לך ככה, אנשי הצוות, אני לא בקשר איתם. כל אחד יחידה... לא בקשר איתם. מבחירה או לא בקשר לא, כאילו לא יצא לך? לא, לא בקשר לך... בכלל. כאילו, גם, בוא נגיד ככה, אין לי חברים שעובדים ועובדים איתי הרבה אנשי מקצוע שעובדים בתוכנית הזאת, ואם היה מישהו כזה חבר שלי קרוב שעובד בתוכנית הזאת, הייתי אומר לו. הייתי אומר לו מה שאני חושב, אבל אני לא חושב שזה היה... מוסיף או גורע מהם, ללכת לראש התוכנית ומי שאחראי עליו וכל זה, וללכת לנזוף בו ולהגיד לו מה אתה עושה, איך אתה פוגע בציפורי הנפש של כל כך הרבה יהודים ומבזה את ערכיהם, אז זה לא יעזור לי. זה לא יעזור בכלל, זה לא יעזור. להפך, אני יודע שכשיש חושך אני מגביר את האור. אני עושה את שלי. אז המלחמה שלי מולו זה לתת לו מאור פנים, לדבר איתו יפה, להראות לו איזה יופי היידישקייט, להגיע לעבודה עם שטריימל וזה. תראה, אורי, מה שאתה מספר זה דבר מאוד יפה, כי הרב גרוסמן, רבה של מגדל העמק, הרב יצחק דוד גרוסמן, מי שהיה מעומד לא מעט להיות הרב הראשי, הוא עצמו היה נכנס למועדונים,
לא רוקד, אבל נכנס לתוך הזרמה הגדולה בשביל להחזיר כמה אחרים, ואת עושה כביכול את אותו דבר. אבל אולי דווקא את הרב מנחם וייס, הרב, אם אנחנו נסתכל על זה מהצד, זה כמו אוטובוס שלם שצועקים שיקצה שיקצה, ואחד מתוכם הוא דווקא נראה אחר לחלוטין. איך אתה רואה את זה בתור רב מרצה את אורי שהוא נמצא בתוך מקום כזה? תראה, התשובה שלי לא תהיה אובייקטיבית, בגלל שאני בתקופה ששמעתי על הנושא של היהודים באים, מה שיונתן דיבר פה בדקות האחרונות, וכל הלאום החרדי ובצדק וההפגנה הגדולה, חשבתי עליך. אבל באותו רגע, בגלל שאני מכיר אותך, ואני יודע את הפנימיות שלך ואת האמת שלך, אז שמחתי עליך שכל מה שאתה עושה זה נכון. זאת אומרת, אני באופן אישי, בגלל ההיכרות שלי איתך, יכול להיות שאם לא הייתי מכיר אותך. והיו מספרים לי, אתה יודע, בתוך ערוץ כאן 11, יש איזה אדם חרדי שגם עושה סרטים, ותוך כדי שהם מקרינים את, ה, את, ה, את, ה, את הכפירה הזו של היהודים באים, אז יכול להיות שאני גם הייתי שואל שאלה כמו כולם. אבל בגלל שאני מכיר אותך, אז מה שאני רוצה לומר מזה, אל תדון את האדם עד שתגיע למקומו, ודן את האדם לכף זכות, ואם אתה באמת, אם אתה באמת סומך על הבן אדם, ואתה יודע על היראת שמיים שלו, ועל השליחות שלו, ובעיקר ובעיקר, שהוא לא זז, כי אם לא נעימה בחיים בלי דעת תורה, בלי להתייעץ עם רב, בלי הכוונה של רב, אז בדיוק אני מזדהה עם כל מה שאמרת, עוד לפני שאמרת. אבל אם הוא כבר שאל, היו כאן אנשים בבית הכנסת, אנשים שכנים שלך, שיודעים שאתה עובד בערוץ כאן 11, ומטבע הדברים, באותו חודש, חודשיים, שהיה הלאום חרדי על כאן 11, הקניתו לך, דיברו איתך, שאלו אותך. אני חושב שקיבלתי הרבה מיילים והרבה בקשות של להפעיל את הקשרים שלי בתוכו לביטול הגזרה. ואני עניתי להם בעדינות ובנימוס שאני לא יכול. זאת אומרת, זה לא מוטל עליי. אני לא נלחמות בתוך המקום שבו אני עובד, ובו אני... וגם אם הייתי יכול, אני לא איש של מלחמות, אני איש של שלום. ככה קיבלתי מור אבי עליי בשלום. אז אני, מה שכן, אני כן צריך להגביר, אני כן קיבלתי, ואני יודע את זה, שככל ש... מה שנקרא, השור הזוהם מרים את השור הרומס, כאילו הארבע אבות נזיקים מרימים את, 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 את יכולתם, אז אנחנו גם צריכים לשים אולם את הבבא דרך את אגב, הסדרה שלנו. הזו של בוא ניפגש, עוד ניפגש, כן. עוד ניפגש, היה במקביל היהודים באים? זה היה במקביל לדברים אחרים, וזה יצא בזמן תחילת הקורונה, והיה שם ממש אנטי חרדיות מאוד גדולה, והסדרה באה בדיוק בזמן שהיה, היא ממש כאילו הורידה להבות. אז זה לא משנה, תמיד יהיה שם משהו נגד, ותמיד ידאגו לעשות משהו נגד, זה בסדר גמור, יש להם את מה שהם צריכים לספק את הסחורה שלהם, אני מעריך אותם כאנשי מקצוע, הם עושים את העבודה המקצועית שלהם, ואנחנו צריכים לעשות את שלנו, אני לא רב איתם, לא אומר להם מה לעשות, אני לא יכול לעשות את זה. אורי, תרשה לי, חבר'ה, כולם ביחד, גם אתה רב מנחם, כולם ביחד, מגיע לאורי מחיאות כפיים. אני לא יודע, מחיאות כפיים.